חזרתי לעצמי, אה, כי די, באמת. לרשום לי למה אני לא עולה ללייב לדיווחי תוצאות? לא, באמת. כאילו, על מה אנחנו... החדשות הראשונות של הבוקר, 30 לאוקטובר 2024. אז שלום לכולם ובוקר טוב, אני מיכה מאמריקה, ואלה החדשות הראשונות של הבוקר. הבוקר נפתח עם SMCI, שמודיעה ש-EY, גוף ה... נקרא לזה, האודיטרס, נו, אלה שבודקים דוחות כספיים, לא מוכנים לחתום על הדוחות הכספיים שלהם, ואומרים, אנחנו לא מצליחים להבין מה קורה איתכם, המצב לא טוב, המניה כמובן קורסת ב-28 וזה לא מפתיע, כי אף משקיע לא ירצה כרגע לקנות חברה שהאודיטרס, אחד מארבעת המשרדים הגדולים, לא יכולים. היום הגיעו גם פרייבט ג'וב. כאילו החוזים החדשים שמראים חוזקה של השוק האמריקאי. ה-GDP גדל רק ב-2.8 ולא ב-3 בגלל זה כתוב less than expected, אבל עדיין טוב מאוד. אופק פלאס אומר שיכול להיות שהוא אה, יעכב את העלאת הייצוא, הגדלת המכסות, סליחה, ברבעון הבא. ולכ... או בחודש הבא, ולכן הדלק עלה מאוד חזק. הביקוש ל-ETF, לתעודות סל של ביטקוין, בעלייה לפני מערכת הבחירות. אם אתם חושבים ש... איך נאמר? להשקיע ב-SNP זה להיט חדש, כמו שאומרים, דבילים? אין מה לעשות, הם דבילים, מי שאומר את זה. אז תסתכלו את כמות הכסף שנכנס למניות ארצות הברית. מאז שנת 1900. הדבילים לא יודעים להסתכל כל כך אחורה, אז אנחנו נהיה יותר חכמים. שימו לב, האדום זה כמות הכסף שנכנס לבורסה באמריקה. והכותרת, you can't beat wall street. אז כל מי שלא מבין ש-SNP זה לא טרנד של השנתיים האחרונות, זה תמיד היה, הוא דביל. אלכס קארפ. המנכ״ל של פלנטיר עומד למכור מניות, קבלו את כל הכותרות, זהו, זה קורה, המנכ״ל מוכר וכולי, הוא מתזמן את המכירות שלו, זה חלק מתזמון המכירות שלו, אין בזה שום דבר חריג שלא ראינו לפני. דיברנו על זה, והמניות של זה, סליחה, אה, האנליסטים, הבוקר, בנק אוף אמריקה חוזר ואומר AMD is a buy, JP Morgan חוזר ואומר Fair Solar, צריך להיות אוברווייט, שזה מעניין כי המניה קורסת הבוקר, אז זה מעניין שהוא אומר את זה, FSLR יורדת בשישה אחוז, בנק אוף אמריקה חוזר ואומר גוגל או אלפאבית, איזה ביי, עולה בשישה אחוז, וואלס פארגו חוזר ואומר סנאפ, אוברווייט, תחזיקו יותר, עולה בשמונה אחוז, סיטי משנה ואומר רדיט, איזה ביי, וואו, היא עולה כבר שלושים וחמישה אחוז. גוגל, דיברנו, עוד אחד מעלה מורגן eh, סטנלי, משדרגת EDN, יש לנו את ריימונד ג'יימס, שמשדרגת קמפינג וורלד, בנק אוף אמריקה משדרגת K.E.Hולדינגס, בנק אוף אמריקה משדרגת אינסייט, ברנסטין משלמכת בואינג, ברד מאפגרד את בוטבארן, אחרי שהיא בעטה את המנכ״ל. UBS דאונגריידס משנמכת ברי גולד, ריימונד ג'יימס משנמכת קווירבו, קורסת 20 ומשהו אחוז, ברקליז משנמכת LEA, גולמן סאקס חוזר ואומר צ'יפוטלה היא זה ביי, התיקר זה CMG, למרות שהיא יורדת הבוקר, מורגן סטנלי חוזר ואומר וולמארט, תחזיקו יותר ממנה, UBS אומר אפל בניוטרל, PDD מקבלת שינמוך מבנק אוף אמריקה, קרוקס מקבל שינמוך מריימון ג'יימס, שימו לב, יש המון שינמוכים בעקבות דיווח התוצאות, וווידבוש משנמך את וויליאם סונומה. צ'טי, בוקר טוב, את איתנו? בוקר טוב, מיכה, אני כאן. דברי איתנו, מי המניות שזה זאת הבוקר? בוקר טוב, מיכה, הנה המניות הבולטות הבוקר. אליי לילי יורדת ב-7% לאחר פספוס בדוחות הרבעון השלישי וחטפת התחזית השנתית. היא כבר יורדת ב-13%, שתידי, הירידה גדלה. כעת אני רואה שאליי לילי יורדת כבר ב-13%. התגובה השלילית בשוק נראה שמתחזקת בעקבות הפספוס בדוחות והורדת התחזית השנתית. מעולה, מי הבאה בתור? קטרפילר יורדת בחמישה אחוז, אחרי שהרווח למניעה ברבעון השלישי עמד על 5.7 דולר, ושבע אחוז, מתחת לצפי, והכנסות ירדו בארבעה אחוזים בהשוואה שנתית. מעולה הבאה בתור? צ'יפוטלה דיווחה על תוצאות מעורבות, המכירות בחנויות הזהות עלו ב-6 אחוזים, אך זה היה מתחת לצפי, והמניעה יורדת ב-3 אחוזים. כבר שישה אחוזים. יפה צ'טי, תודה רבה. אלה היו החדשות הראשונות של הבוקר. תודה רבה, אנחנו חוזרים ללייב פתיחה ולשאלות שלכם.